טוב, יש נחילי מדוזות, והם מגיעים לחופנו, והם מדאיגים את עורנו, אבל יש דווקא מישהו שמתלהב מהעניין אפילו, עושה מזה אומנות. הנה, רוני זיו, הוא צלם טבע ימי, אהלן. היי, רוני. בוקר טוב. אהלן, אהלן. אתה כנראה האדם היחידי בעולם ש... אוקיי, בארץ, שממש אוהב מדוזות. אין מה לחשוש מהם, פשוט צריך לשים חליפות, יש חליפת לייקרה, אפשר ככה להתמגן מהמדוזות. חליפות צלילה. לא, תמיד כשאני נכנס להם אני אומר רק אם הייתה לי חליפה. ממש, אתה מצלם תת ימי מגיל 16, נכון? נכון. קיבלת מצלמה? לכבוד יום ההולדת, ההורים קנו לי מצלמת מים, כי אני בגיל צעיר יותר, כשהייתי הולך עם אבא לים, הייתי מתלהב לספר לבבית את מה שהייתי רואה מתחת למים. אז לכבוד יום ההולדת החליטו לקנות לי מצלמה תת-ימית כדי שאני אוכל להגיע הביתה ולשתף את מה שאני רואה מתחת למים. ולא רק בסיפורים, אלא גם במשהו פיזי. מה הדבר הכי מדהים שנתקלת בו מתחת למים? צבי ים, חתולי ים, והכל מרחק נגיעה מאיתנו. לא צריך להיות איזה מישהו מומחה, או עם רישיון צלילה, כל אחד עם משקף. אלה תמונות שאתה מצלם, המדוזות האלה, זה צילום שלך? נכון. אלה שלי מחוף בת ים. למה אתה מצלם את זאת? זה אומנות, זה דבר יפה. חוץ מזה, הקטע הצורף זה נכון, זה לא נעים, אבל זה אומנות. מה זה? נכין למטה? זהו, אני חושבת שהמדוזות נראות הרבה יותר פוטוגניות כשהן בתנועה, במים, ולא כשהן מוטלות על החוף כרפיסה. כשקית. נכון. כשקית ניילון בדיוק. נכון? הנה, נגיד, זה דבר יפה. יפה. כשראינו אותה בצורה הקודמת שלה, או הפוסט צורה שלה, פחות נראית. פה אנחנו רואים חוטית נודדת, ויש סרטן שחי בתוך ה... הוא מסתובב לו בין הזרועות שלהם, חיים יחד. וואלה. כן? מה זה, הם שותפים? בדירת שותפים? אפשר להגיד, כן. איזה יופי. מה זה המדוזה? וואו, זה יפה. זה מדוזה נקראת פילוריזה, היא דווקא לא צורבת. לא כולם צורבים. החוטית נודדת לשם שינוי מה שכולנו מכירים, וחוטפים בחופים, ונצרבים. זה דווקא, יש כאלה שלא צורבים, זה חייב לציין. זה נגיד ממגע ישיר עם המדוזה החומה הזאת, הכל בסדר. וגם המסרקנית, ראינו אותה מקודם על השקופות האלה. אמרת שיש לך חליפות בשביל להתמודד איתן? אני מניחה שגם ארגזי שתן? זה הדבר היחיד שעוזר, לא? שתן, חומץ. זה לא נכון? זה פיקציה, זו פיקציה, זה לא באמת עוזר. לא חומץ ולא שתן. אפשר, מה שאפשר לעשות זה, יש אתר שנקרא, יש משמר מדוזות ומדוזות בעם. הם מעדכנים מדי שבוע איפה נחילי המדוזות נמצאים כרגע בארץ. ואז אתה הולך לשם פשוט. אז אתה יודע איפה לא ללכת. אבל אתה כן הולך, נכון? אני הולך בזהירות, כן. הולך בזהירות. נצרב לפעמים? אין מה לעשות. אתה בין היתר שייך גם לארגון שנקרא אנשי הים התיכון. נכון. נכון? מה פעולתכם? אנחנו, מטרה זה להעלות שמורות, להקים שמורות טבע ימיות כמה שיותר בישראל. אוקיי, רגע, שנייה. בסדר, זה קאוט בשיגור, זה קורה. שמורת טבע ימית זה מקום שאסור לדוג בו. כן. אסור להקים נמלים שם, אסור סירות ואסור דייג, ויש מי שעוקף את זה. אז אם עכשיו אתה רואה מקום שאין בו שמורת טבע ומשווה את זה למקום שיש שמורת טבע, אתה תראה שיש שם מגוון הרבה יותר גדול של בעלי חיים. ברור. אז אנחנו רוצים בישראל, בחופי ישראל, לעודד את זה. כרגע יש לנו... כמה יש בישראל? כרגע יש לנו את שמורת אכזיב, מי שמכיר, בראש הנקרה, שם זה אזור שמוגן ולא מתעסקים בו. וזהו. ואיפה אתם הייתם רוצים להכריז עוד? רוצים להקים בשמורת אפתח. גם זה משהו שהולך עם המדינה ואישורים ומשהו שגם רוצים לפרסם על בבת גלים. ויש עוד מספר נקודות ברחבי הארץ. יפה. יפה, לא, אתה... מה זה, צופח תפסת שם? מה זה? זה נקרא דיונון הרוקחים, זה סבידה. וואלה. זה דיונון? דיונון, תנון, כן. וואלה, איפה כל זרועותיו? זה הסבא. טיפל. מקדימה, כשהוא יוצא לצוד, הוא ישלוף את הזרועות שלו קדימה ויתפוס את הטרף שלו. וככה הוא מוסווה בצורה מהממת. כן. מדהים. וואו. טוב, רוני זיו. שגית. כל הכבוד. בוקר טוב.